כדי לסרוג תפר מסילה, מסילה כפולה, אני מתחילה בשורה ראשונה של תפר עמוד. אין משמעות למכפלה, כמה עמודים שאתם רוצים, לאיזה רוחב שאתם רוצים להגיע. כל שורה אני עולה בשתי עיני שרשרת. אני נכנסת עם המסרגה. אם תסובבו קצת את החתיכה הסרוגה, תוכלו לראות את עיני השרשרת בבירור. אני רוצה להיכנס לצלה הימנית של העין. אני הולכת עם המסרגה קצת אחורה ותופסת את הקשת הימנית שקרובה אליי ומושכת חוט. אני נכנסת לקשת הקדמית של הראש ומושכת חוט. יש לי כרגע שלוש לולאות על המסרגה. אני מלפפת חוט על המסרגה, עוברת דרך לולאה אחת בלבד, ועכשיו אני מסיימת תפר של עמוד. עוברת דרך שתי לולאות, עוברת דרך שתי לולאות. סגרתי. אני ממשיכה. כרגע מולי אני יכולה לראות שני חוטים אנכיים. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לחוט האנכי הימני, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת, הולכת לראש הבא בשורה, נכנסת מתחת לקשת קדמית בלבד ומושכת חוט. עכשיו אני סוגרת לולאה אחת בלבד, ועכשיו אני מסיימת תפר של עמוד. אתם כבר יכולים להתחיל לראות איך המסילה מקבלת צורה. זה בדיוק אותו האפקט שמקבל התפר הטוניסאי הפשוט, רק שבתפר הטוניסאי הקווים הם אנכיים וכאן הקווים מאוזנים. אני ממשיכה. נכנסת מתחת ללולאה הימנית, מלפפת חוט ומושכת. נכנסת מתחת לקשת הקדמית של הראש הבא, מלפפת לולאה ומושכת. סוגרת לולאה אחת בלבד על המסרגה ומסיימת תפר של עמוד. כשאני מגיעה לראש האחרון, אני מתחילה את תפר המסילה כרגיל, נכנסת בחוט הימני העליון, אבל נכנסת מתחת לשתי חוטים בסוף. בדיוק כמו שעושים, כמו שסורגים בתפר טוניסאי פשוט, שבתפר האחרון נכנסים מתחת לשתי חוטים, גם בתפר המסילה של העמוד נכנסים מתחת לכל הראש ומושכים חוט ומסיימים את התפר כרגיל. כדי לעבור לשורה הבאה, את העין שרשרת הראשונה תסרגו קצת רופף שיהיה לכם קל להיכנס אליה, ועין שרשרת נוספת ולסובב. ובדיוק כמו שהתחלתי את השורה, זה מה שאני עושה כאן. נכנסת מתחת למרכז העין הראשונה, מושכת חוט. כך סורגים תפר מסילות של עמוד.